מי שמכיר את הבתי כנסיות שלנו יודע שאין בית ספר בעולם, אין בית כנסת בעולם, אין דבר כזה שיהודי אמיתי לא כל בוקר, לא כל יום עושה מי שברך לחיילי צבא ההגנה לישראל. בבתי ספר תורניים שעולה בחור, ילד בתלמוד תורה, בישיבה קטנה וגדולה, שפותחים את ההיכל, כולם מתוך הסידור החרדי מברכים מי שברך אבותינו, את כל חיילי צה"ל הקדושים וכל אלה ששומרים ועובדים במשמר על העם הזה, מברכים אותם עם דמעות ומה לא. זה יהודי אמיתי. יהודי אחר שלא עושה את זה, הוא לא אמיתי, ספק אם הוא בכלל יהודי. אותם חרדים או שמאל אנרכיסטי קיצוני, כמו ארגונים מתואבים כמו בצלם ושלום עכשיו ועוד כמה כאלה, קרן וקסנר, שמי שקצת יחטט ויחפש יראה שזה הקרן שתומכת פה בכל האנטי יהדות, מוסר וערכים. היא תומכת בצבא, בשיטור, היא תומכת בממשלות, בחקים, היא תומכת פה בהפגנות, היא תומכת בכל מה שלא מוסרי ויהודי. זה אותם אנשים שקוראים לחיילינו הקדושים כובשים, זה אותם אנשים מתואבים, בעלי אינטרסים, שנראה גויים אבל נשאר יהודים, כמו אותם החרדים המזויפים שמסוגלים להרים יד או לקלל חייל שכולו טהור וקדוש. אני רוצה להגיד לכם שזה לא רק הדעת של התורה, זה דעת חכמים לכל אורך השנים, שמי ששומר עלינו בגבולות הוא קודש קודשים. אז אם אי פעם שמעתם דברים מאדם חרדי שהם מבזים את הקודש הזה, אז תדע לך שהוא לא חרדי, אולי הוא איזה שמאל אנרכיסטי קיצוני מפגין עם פאות, זקן מזויפים וז'קט וכובע וכדומה. אז מאוד מאוד חשוב לי לציין שיש איזה כמה סרטונים שמופצים על חרדים שמבזים את היום הזה, או לא משתתפים ביום הזה, או אין להם קשר ליום הזה. אז אני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל, אני שמעתי את זה בצער רב מאוד, כי דעת התורה היא דעת אחת. ולצערי, בכל העולם יש קהילות, יש קבוצות, ארגונים, זרמים, לא רק של חרדים, אלא גם של חילונים. לא רק שהם לא בוכים, הם גם מאשימים ושמחים ביום הזה שנהרגים יהודים, חיילים, או כל יהודי אחר במדינת ישראל שהם נקראים כובשים. אז אני רוצה להגיד לכם שלצערי שאני שומע אפילו שיש כאלה שמצדיקים את מותם של אותם אנשים. אני רוצה לומר לכם שהקבוצה הזו היא קבוצת קומץ חרדים דוחה, מגעילה, לא יהודית. אפילו אם אתה אנטי-ציוני, אפילו אם אתה חרדי לכל דבר, חרד אמיתי לכל דבר, לעולם לא יפגע במי ששומר עליו.